ערב טוב. ברוכים הבאים לפגישתנו האחרונה ב-2006. אני מבקש, מי שעוד לא סגר את הטלפון הנייד, לעשות זאת עכשיו, ומהאחרונים לתפוס מקומות. אנחנו מארחים היום את רם סרי מקלטק, אבל לפני שאני אבקש מפרופסור אבישי דקל להציג אותו, מספר הודעות לגבי הרצאות שצפויות לנו החודש הקרוב. ההודעה הראשונה מתייחסת להרצאה שתתקיים פה במקום ב-11 בינואר. בפגישה הזאת ירצה לנו פרופסור יוסף גיל מהאוניברסיטה העברית על הנושא אסטרולוגיה ואסטרונומיה, האומנם משפיעים הכוכבים על חיינו? אני מקווה שתעמדו במתח הזה חודש ימים ונשמע את התשובה אז. באותה שעה, כאן, ב-6, באולם קנדה, זו אחת מהרצאות סדרת שומו שמיים, ב-11 לינואר, פה. ובין לבין, יהיו לנו שתי הרצאות בסדרת מדוע באולם וייס, ב-5:00. ההרצאה הראשונה תהיה מאת מנחם בן ששון, פרופסור מנחם בן ששון, שירצה על המהפכה האינטלקטואלית היהודית במאה העשירית. אז זה חדשות מלפני שבועיים. וההרצאה כזכור תהיה ב-24 לדצמבר. ההרצאה השנייה תהיה כבר בינואר שנה הבאה, באולם וייס ב-5:00. בהרצאה הזאת יספר לנו בוריס רובינסקי מבית הספר להנדסה ומדעי המחשב של האוניברסיטה העברית על הנושא ביו-הנדסה לעולם טוב ורחום יותר. ועכשיו פרופסור דקל, בבקשה. אני רק רוצה להעיר שאנחנו לא מתכוונים לפתוח פה פורום להרצות באסטרולוגיה, אבל משיחה עם המרצה המיועד החלטנו שזה יהיה אולי משעשע לתקוף את הנושא, אולי דווקא מצד כן רציונלי, ואני מקווה שההרצאה תהיה לפחות מעניינת. המרצה שלנו היום, פרופסור רם סרי, הוא תוצר בהרבה מובנים של האוניברסיטה העברית. הוא השלים פה את הדוקטורט לפני 5 או 6 שנים, נכון? 8 כבר, וואו, הזמן רץ מהר. ועבר לקלטק. קלטק, למי שלא מכיר, זה המכון הטכנולוגי של קליפורניה, אולי המוסד הכי יוקרתי בעולם בתחום מדעי הטבע והטכנולוגיה. והוא חוזר אלינו בשנה הבאה בתור פרופסור במכון לפיזיקה. ועכשיו הוא נמצא פה בביקור, כי הוא בין השאר גם מרצה בבית ספר חורף שאנחנו עורכים כאן במכון לימודים מתקדמים באסטרופיזיקה השנה, בנושא שבין השאר הנושא הזה של כוכבים ופלנטות. פרופסור סרי אמנם צעיר, אבל כבר הרבה הישגים מאחוריו, גם בתחום של אסטרופיזיקה של אנרגיות גבוהות, ושמעתם כאן הרצאות גם על גמא ריי ברסט, על פרצי קרינת גמא ונושאים אחרים שהוא עובד עליהם, חורים שחורים, ובשאר הזמן הוא עוסק בדברים שהוא יספר לנו היום, התחום הזה של כוכבי לכת סביב מערכת השמש. זה מן הסתם היה התחום הראשון שאנשים עסקו בו באסטרופיזיקה לפני מאות ואלפי שנים, ושנים רבות הוא היה תחום קפלר, ניוטון, זה היו הדברים שהכי עניינו. במשך במאה הקודמת, תקופה ארוכה, זה היה נושא די רדום, פרט לזה שכל נושא ה-exploration של החלל, דרך חלליות וכו', הפך את זה כבר לנושא חם יותר, והנושא הזה הפך להיות ממש חם בשנים האחרונות, בגלל בעיקר גילוי של כוכבי לכת מחוץ למערכת השמש שלנו, בשמשות אחרות. ואז אתם יודעים, כל הרעיון של לחפש אולי חיים ואינטליגנציה וכו' במערכות אחרות, מתחיל לדחוף את המחקר בכיוון הזה.
אבל אז אנשים חזרו, ואנשים מרכזיים בתחום, וראם כאיש צעיר בתחום חזר לתחום, כי הוא הפך להיות תחום מאוד מאוד חם ומרכזי באסטרופיזיקה, כי הנתונים החדשים שבאו מכל המערכות הביאו פתאום את היכולת להבין דברים שקודם לנו שהוא מושג עליהם, ועוררו כמובן בעיות חדשות שאותם אנשים כמו ראם מנסים לפתור במחקר שלהם. ואנחנו נשמע היום מפיו על קצה המזלג כמה מהדברים המעניינים האלה. ראם, בבקשה. תודה רבה, אבישי. אכן אני אספר לכם היום כל מיני סיפורים על איך אנחנו חושבים שנוצרה מערכת השמש. ואבישי צודק שהנושא הזה נעשה חם בזמן האחרון עקב הרבה תגליות תצפיתיות, גם מה שהזכיר אבישי של כוכבי לכת מסביב לכוכבים אחרים, מסביב לשמשות אחרות, לא השמש שלנו, וגם משני תחומים אחרים. אני אזכיר בקצרה את שלושת התחומים האלו, שהם גרמו לתחום הזה לפרוח ונתנו לנו ניסיון מחודש להבין את תהליך ההיווצרות של מערכת השמש שלנו. אני השארתי פה איזו סקיצה קטנה של הדברים העיקריים במערכת השמש שלנו. יש לנו את השמש, יש לנו סדרה של ארבעה כוכבים שעשויים בעיקר ממתכות וסלעים, שאנחנו אחד מהם. אחר כך יש את כוכבי הלכת הממש ענקיים, צדק ושבתאי, שהמסה שלהם היא אלפית ממסת השמש. אפילו שהם גדולים יחסית לכוכבי הלכת, הם קטנים יחסית לשמש. ואחר כך יש עוד שני כוכבי לכת יחסית גדולים, לא גדולים כמו שבתאי וצדק, שעשויים בעיקר מסלעים וקרח. ואני אנסה במהלך ההרצאה להסביר בעיקר את איך נוצרו החבר'ה האלה ואיך נוצרו החבר'ה האלה. נתקלים פה כבר בבעיה הראשונה, עוד לפני שאנחנו התחלנו. יש לך מושג מה קורה פה? אני חושב שהפרלל נתקע, זה יכול להיות? אוקיי, אז לפני שנתחיל בפרטים, בואו נסתכל קודם כל על התמונה הגדולה. מה זה בכלל כוכב לכת? עכשיו, במקום להגיד כוכב לכת, שזה מושג קצת מבלבל בעברית, אני אשתמש במושג הלועזי פלנטה. כי כוכב וכוכב לכת הם שני עצמים שונים לחלוטין. אז כדי לא לבלבל ביניהם, אני אגיד כוכב ופלנטה. אז כוכבי לכת, פלנטות. אז כאן יש רשימה של כמה אובייקטים אסטרופיזיקליים, כאשר למעלה רשומים האובייקטים היותר כבדים, וככל שיורדים למטה זה אובייקטים יותר קטנים, שמכילים מסה קטנה יותר. והגדולים ביותר נקראים כוכבים. מה שכוכבים עושים זה גוף גדול, שמורכב בעיקר מימן, וקצת הליום, זה החומרים הנפוצים ביקום שלנו. ובעצם ההרכבים של כוכבים זה ההרכבים הרגילים של היקום, מימן והליום. ומה שקורה, יש בתוכם בעירה גרעינית, השמש שלנו היא הדוגמה הכי קרובה לכך, ובזכותה אנחנו מתקיימים כמובן. וזה איזשהו תיאור סכמטי של, לא תיאור סכמטי, זה צילום של השמש שלנו, שעשויה ממימן, שורפת את המימן להליום, ועל ידי ככה משחררת אנרגיה. כמובן שיש כוכבים כבדים יותר מהשמש שלנו, ויש גם כוכבים יותר קלים מהשמש שלנו, אבל יש איזה גבול תחתון, 8% ממסת השמש שלנו. ברגע שיורדים לגופים שהם יותר קטנים מזה, עוברים למשהו שנקרא ננס חום. ננס חום זה אותו דבר כמו כוכב, אבל רק יותר קטן, פחות מ-8% ממסת השמש שלנו. וזה יוצר הבדל תהומי. כי ננס חום, כשהוא מתכווץ, לא מספיק להגיע לטמפרטורות גבוהות מספיק כדי לשרוף מימן להליום, והוא יושב בעצם כגוף קר ושומם. אז כאן מצויר תיאור סכמטי של ננס חום. אין צילומים אמיתיים של ננסים חומים, הם כולם רחוקים מדי, כך שאי אפשר ממש לראות אותם. רואים נקודה
כשמסתכלים עליהם, וגם זה קשה. כשיורדים עוד במסה, אז הופכים לגוף שנקרא פלנטה, אבל ההבדל העיקרי ביניהם, לדעתי, בין פלנטה וננס חום, הוא לאו דווקא המסה, אלא הדרך שבה הם נוצרו. ואם תרצו, התפקיד שלהם במערכת הקוסמית הזאת. פלנטות, כוכבי לכת, הם כאלה שמגיפים, מקיפים כוכבים. זאת אומרת, אלה מסתובבים מסביב לאלה. יש את השמש שלנו, ומסביבה יש פלנטות. הם נוצרו בדרך שהיא שונה מהיווצרות של כוכבים. כוכבים נוצרים על ידי קריסה של ענן גז גדול, שהוא קורס עד שהוא מתחמם מספיק שמתחילה בעירה גרעינית בתוך הכוכב. פלנטות נוצרות מראש מסביב לכוכב. יחד עם הקריסה של הענן הזה נוצרת דיסקה מסביב לכוכב, אני אראה תכף סרט של התהליך הזה, ובדיסקה הזאת נוצרות הפלנטות. אז עיקר ההבדל בין זה לזה זה שיטת ההיווצרות שלהם. בתוך הדיסקה הזאת בה נוצרות הפלנטות נוצרים גם גופים עוד יותר קטנים. ומאיזשהו שלב מפסיקים לקרוא להם פלנטה. מה בדיוק הגבול זה עניין של סמנטיקה ונתון לוויכוח, אבל זה בגדול מהלך העניינים. דברים גדולים הם כוכבים, יותר קטנים ננסים חומים, כאלה שנוצרים מסביב לכוכבים הם פלנטות וממשיכים להקיף את כוכבי הלכת, ועוד יש גופים קטנים יותר כמו האסטרואידים בחגורת האסטרואידים, ולאחרונה התגלתה גם חגורת קייפר, שזה חגורה של אובייקטים שנמצאים מעבר למסלול של אורנוס ונפטון במערכת השמש שלנו. אוקיי, אני אנסה לענות פה על מספר שאלות ששאלו אותם כבר לפני מאות ואולי גם אלפי שנים. כיצד נוצרות הפלנטות? איך הן נוצרות בדיסק הזה שנמצא מסביב לשמש? מה קובע כמה פלנטות נוצרות? למה יש במערכת השמש שלנו ארבע פלנטות צלעיות, שתיים גזיות ושתיים שעשויות בעיקר מקרח? למה לא 20 מכל סוג, או למה לא אחד מכל סוג? כמה זמן נמשך התהליך? האם זה נוצר תוך דקות, תוך שעות, שבועות, חודשים, ימים, שנים, ביליוני שנים? השמש שלנו חיה 4.5 ביליוני שנה, ועם כל מה שאנחנו יודעים זה רק שראינו את הפלנטות, אז יכלנו לחשב שהם נוצרו במהלך 4.5 ביליון השנה שחיה השמש. אבל אני אנסה לשכנע אתכם שיש לנו עדויות שזה קרה הרבה יותר מהר. ודבר נוסף שאני אנסה להסביר זה מדוע מסלולי הפלנטות מסביב לשמש הם יחסית מעגליים וכולם נמצאים פחות או יותר באותו מישור. באופן כללי חוקי הגרביטציה מרשים למסלולים להיות מסלולים אליפטיים. כלומר, אם יש גוף שיש לו גרביטציה וזורקים לידו גוף נוסף, יהיה מסלול אליפטי של הגוף האחד מסביב לגוף הכבד יותר. ומסלול מעגלי זה רק מקרה פרטי של מסלול אליפטי. אבל כל המסלולים במערכת השמש, או רוב המסלולים במערכת השמש, הם יחסית מעגליים ולא אליפטיים, או האליפטיות שלהם נמוכה. אנחנו ננסה להבין למה זה קרה ככה. אוקיי, אז מה חדש? מדוע לחקור את זה עכשיו אם זה שאלות ששאלו לפני 100 שנה? מה אנחנו יודעים היום שלא ידעו לפני 100 שנה? האנשים החכמים היו גם אז, יש גם היום, זה לא חדש. אבל תצפיות חדשות זה מה שיש, וזה מה שמניע הרבה מהתהליכים באסטרופיזיקה. אז הדבר, אולי התגלית הפיזיקלית הגדולה של העשור הקודם, זה קיומם של כוכבים, של פלנטות מסביב לכוכבים אחרים בשכיחויות די גבוהות. בערך 10% מהכוכבים שאנחנו מסתכלים עליהם, הקרובים אלינו, אנחנו מוצאים שיש להם פלנטות. עד עכשיו כבר התגלו מעל 200 פלנטות, וכמובן שזה אחד הדברים הכי מרתקים שקורה, כי איפשהו מה שאנחנו מחפשים זה את החבר'ה האלה שנמצאים איפשהו על אחד מהפלנטות האלה מסביב לכוכבים אחרים. כמובן שעוד לא מצאנו אותם והדרך לשם עוד ארוכה, אבל זה האור שאנחנו מחפשים בקצה המנהרה. תחום נוסף שנותן לנו אינפורמציה חשובה זה תצפיות של דיסקים מסביב לכוכבים צעירים. כלומר, מסתכלים על כוכב צעיר, ואם הוא מספיק צעיר, אם גילו קטן ממיליון עד 10 מיליון שנה, אז התצפיות מראות שיש מסביבו איזה דיסק של גז ואבק, שמהם אנחנו חושבים שנוצרו הפלנטות. אם אנחנו מסתכלים על כוכבים שגילם גדול מ10 מיליון שנה, אנחנו בדרך כלל מגלים שאין מסביבם דיסק. כמובן שאנחנו לא יכולים לחכות 10 מיליון שנה ולהסתכל על כוכב אחד ולראות איך הדיסק נעלם, אבל מעצם קיום דיסקים מסביב לכוכבים צעירים ואי קיומם מסביב לכוכבים זקנים יותר, אנחנו מסיקים שהדיסק נגמר מאיזושהי סיבה אחרי בין 1 מיליון ל-10 מיליון שנה. מה בדיוק התהליך שגורם לדיסק הזה להתאדות לא לגמרי ברור, אבל ברור שהוא לוקח 10 מיליון שנה. מה אנחנו מסיקים מכך כבר לגבי מערכת השמש שלנו? אם זה היה אותו דבר במערכת השמש שלנו,
הרי שהפלנטות היו חייבות להיווצר מהדיסק הזה תוך פחות מ-10 מיליון שנה. כל תהליך שמישהו יספר לכם שלוקח הרבה יותר מזה הוא בעייתי. לפחות הפלנטות הגדולות שמכילות את הגז, שבתאי וצדק, היו צריכות להיווצר בזמן הזה. כי מה שאנחנו רואים זה שהגז נעלם מהמערכת. בנוסף, יש ממש התחדשות של חקירת מערכת השמש שלנו עצמנו, במיוחד אובייקטים שנמצאים מחוץ למסלול של אורנוס ונפטון. אלה אובייקטים שנתפסים כיום בשלב שהוא אמצע שלב תהליך יצירת הפלנטות. מה שקרה במרחקים הגדולים האלה מהשמש, כיוון שזה כל כך רחוק מהשמש והכל שם זז כל כך לאט, תהליך היווצרות הפלנטות הוא ארוך, והוא הופסק בעודו מתרחש, ולא נוצרו פלנטות נוספות מעבר לאורנוס ונפטון, אפילו שהיה שם מספיק חומר כנראה כדי ליצור אותם. והשרידים שאנחנו רואים שם היום יכולים ללמד אותנו על מה קרה במהלך היווצרות הפלנטות באזורים האלה. אז יש לנו דוגמה ממערכת השמש שלנו, מספיק רחוק, של מה קורה באמצע התהליך של היווצרות פלנטות. יש לנו תצפיות של דיסקים שמראות לנו כמה זמן התהליך היה חייב להתרחש, ויש לנו גילויים של פלנטות מסביב לכוכבים אחרים שמראות לנו מהם התוצאות האפשריות, לא רק מה שרואים במערכת השמש, יש תוצאות אפשריות אחרות. אני אנסה לעבור בזריזות על שלושת הנושאים האלה וספר לכם איך החוקרים מוצאים את מה שמוצאים בכל אחד מהתחומים האלה. אז הנה ציור סכמטי של כוכב ושל פלנטה שמקיפה אותו. הפלנטה כמובן היא זאת שעושה את עיקר התנועה, אבל כשמשהו אחד זז כתוצאה ממשיכה של משהו אחר, גם הגוף השני הכבד יותר גם הוא זז. אם אני דוחף את הקיר, הקיר גם דוחף אותי, החוק השלישי של ניוטון. מה שאנחנו רואים פה זה שהכוכב זז באיזושהי מהירות מסוימת. בוא נניח שהפלנטה הזאת נמצאת במרחק דומה למה שכדור הארץ נמצא מהשמש, ולכן המהירות שלה מסביב לשמש דומה. המהירות של כדור הארץ מסביב לשמש היא 30 קילומטר בשנייה. תחשבו על זה, זה מספר די גדול, 30 קילומטר כל שנייה. אבל אם נמצאת פה פלנטה שהיא גדולה כמו צדק במערכת השמש שלנו, הרי כבר אמרתי לכם שצדק מסתו אלפית מהמסה של השמש. אז אם צדק זז במהירות של 30 קילומטר לשנייה, הרי שהשמש כתוצאה מהתנועה של צדק זזה פי אלף פחות. אז במקום 30 קילומטר בשנייה, 30 מטר בשנייה. 30 מטר בשנייה זה עדיין מהירות משמעותית שניתן למדוד. מה שעושים החוקרים, הם עוקבים אחרי המהירות של הכוכב, זו מהירות הכוכב כאן, במטרים לשנייה, כתלות בזמן. והם רואים שלפעמים הכוכב מתקרב אלינו ומתרחק מאיתנו. מתקרב אלינו ומתרחק מאיתנו. הם מסתכלים על הכוכב ומודדים את אפקט דופלר. כמו אמבולנס שמגיע אלינו, נשמע את הסירנה בתדר אחד, וכשהוא עובר לצד השני שלנו, מתרחק מאיתנו, שומעים סירנה בתדר אחר. בדיוק אותו אפקט מודדים על הכוכבים האלה ורואים שהם מתקרבים ומתרחקים מאיתנו. מזמן המחזור של הפעולה הזאת, זה שוב גרף של מהירות, כתלות בזמן, שנמדד מסביב לאחד, נמדד על אחד הכוכבים הקרובים לשמש. ומה שראו זה שלפעמים הוא מתרחק מאיתנו, לפעמים מתקרב אלינו. מתרחק מאיתנו, מתקרב אלינו, והכל במחזוריות מסוימת. כאן המחזוריות היא של 4 ימים. כלומר, הפלנטה מקיפה את הכוכב כל 4 ימים. זה דבר שאין לו תקדים במערכת השמש שלנו. המסלול של צדק מסביב לשמש הוא כל 11 שנה, לא כל 4 ימים. כלומר, במערכת השמש הזאת, של איזה כוכב שנמצא לידינו, יש פלנטה מאוד מאוד קרובה לכוכב שמקיפה אותו פעם ב4 ימים. כאלה כוכבים נצפו כ-200, וסביב כ-200 כוכבים התגלו פלנטות כאלה. שתי הפתעות גדולות שהגיעו מהתחום הזה, זה קיומם של פלנטות במרחקים מאוד קצרים, קטנים יחסית לשמש, וקיומם של מסלולים שהם יחסית אליפטיים. התיאוריות שיש שמסבירות אותם עדיין דומות לתיאוריות שמסבירות את מערכת השמש, רק שמה שטוענים שכאן קרה זה שאחרי שהפלנטה נוצרה במרחק כמו של צדק מהשמש שלנו, הוא נדד והתקרב אל השמש כתוצאה מכל מיני אינטראקציות שיש לו עם הגז שעדיין היה קיים שם. אלה תצפיות של דיסקים מסביב לכוכבים צעירים. אז אתם רואים פה כוכב ומסביבו איזה דיסקה כזאת. תצפיות מהסוג הזה אפשר לעשות רק מסביב לכוכבים הכי קרובים. כי כל כוכב שהוא טיפה יותר רחוק, כבר כל הדיסקה הזאת נראית כמו נקודה. ובעצם אי אפשר לראות את הדיסק עצמו. עדיין אפשר להבין מהצבעים של האובייקט הזה שיש לו דיסק מסביב לכוכב שלו.
ואלו התצפיות שהראו לנו שלאובייקטים צעירים שגילם קטן ממיליון שנה כמעט תמיד יש דיסק, ולאובייקטים זקנים שגילם מעל 10 מיליון שנה כמעט תמיד אין דיסק. יש כאן תמונות מאוד יפות, אז אני אראה לכם עוד כמה. אלה תמונות של דיסק כאן במרכז, זה הכוכב, וזה הדיסק שנמצא מסביבו, זאת אומרת זה כוכב שיש דיסק ואתם מסתכלים על זה ככה, אז אתם רואים את הצד של הדיסק, והדיסק בעצם מסתיר לכם את הכוכב. אז את הדבר הכי בהיר פה בכל המערכת הזאת, הוא יושב פה באמצע, אתם לא רואים. בגלל שהדיסק מסתיר אותו, והדיסק הוא כהבש שחור פה בתמונה הזאת. הדיסק תוך כדי זה נספח על הכוכב, וחלק מהחומר שנופל מהדיסק יוצא בחזרה בצורת סילונים באופן מאונח לדיסק. זו תופעה שהיא מאוד אופיונית באסטרופיזיקה, לא רק במערכות כוכביות כאלה. אז הנה הסילונים האלה שיוצאים מהדיסק שנספח על הכוכב. אז שוב, כל אלה זה מערכות צעירות שגילם פחות ממיליון שנה, ואז רואים תופעות כאלה. אם הגיל יותר מ10 מיליון שנה, זה כמעט לא קיים. הראיתי לכם מה רואים, זה מה שמדמיינים שיש שם. הנה הכוכב, הנה הדיסק של הגז והאבק שנמצא סביבו. קרוב מדי לכוכב, הטמפרטורות הן גבוהות מספיק, שכל החומרים הופכים להיות בעצם גזים. כמעט גם המתכות הן מתעדות שם והופכות לגזים. רחוק מספיק מהדיסק, אפשר להתמצק. ותלוי כמה שאתה מתרחק, איזה חומרים יכולים להתמצק. קרוב מאוד לדיסק, שום דבר לא מתמצק. ככל שמתרחקים, מתחילים להתמצק המתכות והסלעים, שזה מתאים למה שאנחנו רואים, כוכב חמה, נוגה, ארץ ומאדים, הם כולם עשויים בעיקר ממתכות וסלעים. רחוק יותר יכול להיווצר גם קרח, ולכן במערכת השמש החיצונית יש לנו פלנטות שמכילות לא רק סלעים, אלא גם ובעיקר קרח, כי זה פשוט אלמנט יותר נפוץ. כן, כוכב זה שמש. כשאתה יוצא החוצה על השמיים, כמעט כל האובייקטים שאתה רואה, כל הנקודות האלה בשמיים, זה שמשות. אלה כוכבים. מעט מאוד אובייקטים זה הפלנטות של מערכת השמש שלנו. אלה כאלה שכשאתה יוצא החוצה, כל לילה הם נמצאים קצת במקום אחר, הם נעות על פני השמיים כי הם מקיפות את השמש. אוקיי? אז רוב האובייקטים שאתה רואה בחוץ הם כוכבים, שמשות. חלק מהם זה פלנטות שמקיפות את השמש שלנו. אתה יכול לראות רק את, מי אתה יכול לראות? את חמה במקרים נדירים. אתה יכול לראות את נוגה, את הארץ אם אתה מסתכל למטה, מאדים אפשר לראות אותו, צדק ושבתאי הם זורחים יפה בשמיים, את אורנוס ונפטון אתה יכול לראות רק עם משקפת גדולה או טלסקופ. כל השאר זה כוכבים. כן. אוקיי, אז במערכת השמש שלנו זה לא קורה. במערכת השמש שלנו כל המסלולים הם מעגלים, כולם באותו כיוון, והכל מאוד מאוד מסודר. מה שאנחנו רואים במערכות אחרות, בשמשות אחרות, כשאנחנו מסתכלים סביב שמש אחרת, המסלולים יותר מבולגנים. אין הרבה מקרים שבהם נצפו הרבה פלנטות מסביב לאותו כוכב. אוקיי? פשוט המערכות עדיין לא מספיק רגישות, ואנחנו רואים את הפלנטה העיקרית, את הכי כבדה שמקיפה את הכוכב הזה. אז עדיין לא יודעים לענות על השאלה שלך, אבל התשובה היא שאולי כן, כי בחלק מהמערכות האלה המערכות נראות יותר מבולגנות. המסלולים הרבה יותר אליפטיים, וההגדרה של כיוון במסלול אליפטי היא פחות חזקה. פשוט תחשבו על זה, אם המסלול מאוד, תחשוב על זה, אם המסלול מאוד אליפטי, אז הפלנטה כמעט נוסעת ישר אל הכוכב וחוזרת ממנו, והמשמעות של הכיוון כמעט נעלמת. רק במסלול שהוא מעגלי, אז מאוד ברור מה הכיוון. ככה וככה זה מאוד שונה. במסלול שהוא מאוד אליפטי, ההבדל בין זה לזה הוא מאוד קטן. אז כיוון שבכוכבים קרובים המסלולים מאוד אליפטיים, יכול להיות שהם גם לא באותו כיוון. אנחנו לא יודעים על זה עדיין מספיק. אוקיי, אז בואו נראה מה למדנו מאוסף התצפיות האלה. יש דיסק של גז ואבק מסביב לכוכב, וזה נמשך 10 מיליון שנה. בין 1 ל-10 מיליון שנה, התצפיתנים עדיין מתווכחים מה בדיוק המספרים. התמצקות של חומרים כבדים רחוק מספיק מהשמש. קרח נוצר עוד יותר רחוק, במערכת השמש שלנו זה מעבר למסלול של מאדים. מה שחושבים שקורה אחר כך, זה שכל הסלעים הקטנים האלה שראיתם בתמונה הקודמת מתנגשים זה בזה, וחלק מהם מתחברים ועל ידי ככה גדלים ויוצרים אובייקט יותר ויותר גדול. אפשר לחשב את הקצב שבו אנחנו מצפים שאובייקטים כאלה יתנגשו זה בזה. פשוט אם אתם יודעים כמה יש שם, אז אפשר לדעת כמה זמן ייקח להם להתנגש אחד בשני. איך אנחנו יודעים כמה היה מסביב לשמש בהתחלה? לא יודעים, אבל אפשר לנחש. איך אפשר לנחש?
כן, ניקח את מסת כדור הארץ ונמרח אותה בחזרה מסביב לשמש ונראה מה הצפיפויות שהיו שם. ואז אפשר לחשב מה יהיה קצב הגדילה, וקצב הגדילה, אם עושים חישוב נאיבי, שאני אסביר בדיוק מה הכוונה חישוב נאיבי וחישוב לא נאיבי, אם עושים חישוב נאיבי זה יוצא סנטימטר כל שנה באזור כדור הארץ. אוקיי, אז אם רוצים לגדל גוף שהוא גדול כמו כדור הארץ ועושים את זה סנטימטר אחד כל שנה, כמה זמן ייקח לגדל את כל כדור הארץ? בערך 100 מיליון שנה. אם עושים את זה באזור של צדק, שבתא, יורנוס ונפטון, כיוון שזה יותר רחוק מהשמש, זה ייקח הרבה יותר זמן, וזה בערך סנטימטר כל 10,000 שנה באזור של נפטון, מאוד רחוק מהשמש. סנטימטר כל 10,000 שנה, זה ייקח מיליון מיליוני שנה ליצור את הפלנטות האלה. זה יכול להיות? לא, זה יותר גדול מגיל היקום, בטח יותר גדול מהשמש שלנו. אז צריך לתקן את החישוב הזה ואני אסביר מה קורה. הקצב הזה הוא איטי מדי. הנה התיקון, כולם ידעו אותו ממזמן. כוח משיכה משמעותי של האובייקט שגדל יכול להגביר את הקצב. כלומר, אם ההתנגשויות הן לא התנגשויות אקראיות, אלא כשאובייקט מספיק גדול הוא מצליח למקד את המסלולים של הגופים האחרים שנמצאים בסביבה ולספוח אותם, אז חתך הפעולה שלו לספיחה, קצב הספיחה גדל בגלל הגרביטציה של האובייקט, והוא מתחיל לגדול בקצב יותר מהיר. וזה יכול להגדיל את הקצבים האלה וליצור לנו פלנטות בזמנים סבירים. אני תכף אראה סרט שמדגים את זה. כשיש מעל 10 מסות כדור הארץ, אם האובייקט גדל לגודל שהוא מעבר לגודל של כדור הארץ, הכוח המשיכה שלו כבר מספיק חזק שהוא יכול כבר לספוח לעצמו גז שנמצא בדיסקה הזאת. וזה מה שקרה לצדק ושבתאי. כלומר, אנחנו חושבים שתהליכי היווצרות של הפלנטות הסיליות האלה ושל שבתאי וצדק הוא דומה, אלא ששבתאי וצדק נמצאים באזור שהיה בו יותר חומר, וגם כיוון שהם רחוקים יותר מהשמש יכולים היו למצק את הקרח גם, כך שכמות החומר הכללית שהיא פנויה לשימושם היא גדולה יותר, והם יצרו גופים שגודלם פי 10 גדול ממסת כדור הארץ, וזה היה, יצר מספיק גרביטציה כדי לספוח גז, ולכן הם נראים כמו שהם נראים. מה קרה לאורנוס ונפטון? גם הם יותר גדולים מ-10 פעמים מסת כדור הארץ. מדוע הם לא ספחו גז? מה? רחוקים מדי, ומה קורה רחוקים מדי? זה קצת לאט מדי. אין שם גז, למה לא היה שם גז? עברו יותר מ-10 מיליון שנה. אם עברו יותר מ-10 מיליון שנה, הגז כבר נעלם והם לא הצליחו. אם הם היו קצת יותר זריזים, כנראה שהם היו הופכים להיות כוכבים גדולים, כוכבי לכת גדולים, פלנטות גדולות כמו שבתאי וצדק. כיוון שהם קצת התמהמהו, אז כנראה שלקח להם יותר מ-10 מיליון שנה להיווצר, וכשהם היו מספיק גדולים שהם יכלו לספוח גז, כבר לא היה גז בסביבה. אז לכן הכי כדאי... מה? כן, נכון, זה יש באורנוס ונפטון כמות מסוימת של גז, אבל לא כמו בשבתאי וצדק. אז כנראה שכשהדיסק נעלם, הוא לא נעלם בבת אחת לגמרי, ויכול להיות שהם נוצרו בשלבים האחרונים של טפטופי הגז שעוד היו שם. זה הכל דברים זניחים מאוד יחסית למסת כדור הארץ. האטמוספירה של כדור הארץ, העובי שלה אפשר לחשוב עליו בתור 10 קילומטר, וצפיפות שהיא פי 1,000 יותר קטנה מהצפיפות של מה שנמצא מתחת לפני השטח. אז גם פי 1,000 יותר קטנה וגם 10 קילומטר לעומת 6,400 קילומטר. כלומר, הרוב המוחלט בכדור הארץ, סלעים ומתכות. יש כמובן גם גזים, יש אפילו גזים שחבויים בתוך כדור הארץ עצמו ויוצאים החוצה. איך הגיעה בדיוק האטמוספירה של כדור הארץ ומה הייתה בדיוק ההיסטוריה שלה, זה לא לגמרי ברור. כמו שאני אספר לכם תכף, כדור הארץ לפני שהוא גמר להיווצר עבר התנגשויות אדירות. ועם ההתנגשויות האלה, מה הייתה ההשפעה שלהם על האטמוספירה, זה לא לגמרי ברור. יכול להיות שהייתה אטמוספירה אחרת פה פעם בכדור הארץ וההתנגשויות האלה העיפו אותה, ואחר כך הגיעה אחת חדשה. אז כל השאלות האלה הן שאלות פתוחות. איך נפסק את הגדילה? אני אגיע לזה. בקצרה, כשנגמר כל החומר. קרח זה מים, אבל אם זה רחוק מדי מהשמש, זה קרח. מים יכולים להיות בצורת מים רק באזור כדור הארץ. קרוב מדי לשמש, חם מדי, הם עדים, רחוק מדי מהשמש, הם קרח. אז אם מחפשים איפה לגור, פה זה טוב. אוקיי, אז בואו נראה לכם סרטון של של התהליכים שאני הסברתי. קודם כל, סרטון סכמטי שנעשה ב-JPL. JPL זה אתר של נאסא, שמנוהל על ידי האוניברסיטה שאני נמצא בה, על ידי המכון הטכנולוגי של קליפורניה.
הם יודעים לעשות סרטים יפים, אתם תראו מה ההבדל בין הסרטים שהם עושים לסרטים שאני עושה. אוקיי, אז פה אנחנו רואים עננה של גז שקורסת ומתקררת. במרכז שלה נוצר כוכב. הנה הם הסילונים האלה שראיתם באחת התמונות האמיתיות. לאט לאט העסק מתקרר יותר ויותר והופך לצורת דיסקה. בתוך הדיסקה, תכף יראו לנו, קרוב לכוכב שום דבר, הכל חם, הכל במצב צבירה גזי. פה נוצרים סלעים ומתכות. רחוק יותר, הם מתרחקים יותר מהשמש, אז גם קרח יכול להיווצר. תכף נראה גופים נוצצים. קרח הוא מחזיר אור טוב, אז הגופים שעשויים מקרח הם מאוד רפלקטיביים. הנה, אז פה זה גופים שעשויים בעיקר מקרח, פה גופים שעשויים בעיקר מסלעים ומתכות, ופה שום דבר. באזור הזה ייווצרו כדור הארץ, מאדים, נוגה וכוכב חמה. באזור הזה ייווצרו שבתאי, צדק, אורנוס ונפטון. מה קורה? הגופים האלה מתנגשים אחד עם השני. אם ההתנגשות מהירה מדי, זה גורם לשבירה. ואם ההתנגשות איטית, זה גורם לגדילה, כמו בגוף הזה פה. כמו, או, זאת שבירה, או, זאת גדילה. לפעמים גדל, לפעמים נשבר, תלוי בתנאים של המהירות. מהירות גדולה מדי, זה יישבר. מהסרט הזה נדמה כאילו התהליך הכי חשוב זה תהליך הגדילה. רק התנגשויות איטיות שגורמות לגדילה חשובות. אבל אני אראה לכם שתהליך ההישברות הוא קריטי ליצירת פלנטות בזמן קצר. אני אנסה להסביר את זה. מסביב לחלק מהפלנטות חזר התהליך הזה על עצמו. חלק מהפלנטות שהם גדלו מספיק, הם גידלו דיסק משל עצמם, ובו נוצרו הירחים של הפלנטות האלה. אם אתם מסתכלים בשמיים עם טלסקופ אפילו קטן, אפשר לראות את הירחים של צדק, ארבעה ירחים אפשר לראות בקלות, והירחים האלה, אנחנו חושבים, נוצרו כמו מיני מערכת שמש. כלומר, במקום שהגוף המרכזי יהיה כוכב ומסביבו פלנטות, אז עכשיו יש פלנטה שמסביבה ירחים. וזו התמונה שאנחנו רואים פה. אוקיי, אסטרואידים. אסטרואידים נמצאים פה בין, נכון, בין מאדים לצדק. אוקיי, לא ברור לגמרי. יכול להיות שההיווצרות של צדק עם המסה הגדולה שלו הפריע להם להמשיך את ההיווצרות הזאת, ואני אחזור לנקודה הזאת. אוקיי, עכשיו בואו נסתכל באופן יותר כמותי, עכשיו ממש כמו פיזיקאים, מה קורה מבחינת התהליכים האלה. תנו לי רגע לנסות פה לסדר את זה. יפה. אז זה עכשיו, זה סרט שאני הכנתי, שמנסה להסביר באופן כמותי מה קורה עם כל התהליכים האלה. יש פה הרבה גופים קטנים. אלה אותם גופים קטנים שראיתם בסרט היפה שהיו נוצצים ועשויים חלקם מקרח וחלקם מסלעים. הנה הם. זה גוף שכבר גדל קצת, בגלל שבמזל היו לו הרבה התנגשויות איטיות שיצרו כבר גוף יותר גדול. הגוף הזה הוא כבר כל כך גדול שהגרביטציה שלו, כוח המשיכה שלו, מתחיל להיות משמעותי. ולכן הגופים שעוברים לידו, הם לא עוברים סתם ככה, אלא כיוון התנועה שלהם משתנה כתוצאה מהגרביטציה של הגוף הגדול הזה. עכשיו, בסרט הזה מה שבחרתי להציג זה גוף גדול שנע יחסית לדיסק. סתם, כי יש לו איזו מהירות מסוימת יחסית לדיסק. אבל אני מסתכל על כל המערכת הזאת מנקודת המבט של הגוף הגדול. אוקיי? אז הגוף הגדול פה במנוחה, ומה שאני רואה זה את כל הגופים הקטנים בסביבה מתקרבים אליו. אתם רואים שכשהם התקרבו אליו, כולם נעו בצורה אחידה. כי שום דבר לא הפריע להם עד עכשיו. אבל ברגע שהם חולפים ליד הגוף הגדול הזה, הוא מסיט את המסלולים שלהם. במקום שיהיו ישרים, אלה שעוברים רחוק מספיק, הם ממשיכים במסלול ישר. אבל אלה שבאו יחסית קרוב, הם עושים מין מסלול כזה. כי הגוף הזה מושך אותם. הגוף הזה הגדול פה מושך אותם. אלה שהגיעו מהצד הזה עושים מין מסלול כזה. אוקיי. כן, הוא ממשיך לגדול. לא רק שהוא יכול, הוא ממשיך לגדול, ואם אתם רוצים פלנטה, אתם צריכים שהוא יגדל. אנחנו רוצים שהוא בסופו של דבר יספח את כל הגופים האלה. אז עכשיו, בתשובה לשאלה שלך, מצוירים פה שני עיגולים. עיגול הכחול מראה כמה קרוב לגוף הגדול הזה צריך לעבור אובייקט קטן כדי שכיוון התנועה שלו ישתנה משמעותית. אוקיי? זה משהו שמודד את כוח המשיכה של הגוף הזה. אוקיי? זה העיגול הכחול הזה. והעיגול הלבן הזה, הוא תשובה ישירה לשאלה שלך, הוא מודד כמה קרוב צריך להתקרב גוף קטן כזה, כדי שבעזרת הגרביטציה של הגוף הגדול, הוא יספח אליו. כלומר, כל גוף קטן שהיה מכוון כלפי העיגול הזה, בסופו של דבר ימצא את עצמו על פני הפלנטה הגדלה הזאת, ויהפוך להיות חלק ממנה.
כל גוף שהיה מכוון כלפי העיגול הכחול הזה, יפספס את הפלנטה, אבל ימצא שהמסלול שלו השתנה משמעותית. איזה תהליכים אנחנו רואים שקרו פה? בואו נסתכל. התחלנו ממערכת שהיא קרה, כלומר כשכל הגופים בה הם נעים ביחד, עם תנועה יחסית ביניהם מאוד קטנה, וסיימנו עם מערכת שבה יש תנועה רנדומית מאוד גדולה. למה זה? פשוט בגלל הגרביטציה של הגוף הגדול פה. הוא מפריע את המסלולים של כל מה שעובר לידו. אנחנו נראה שזו תופעה קטלנית ליצירת פלנטות. אנחנו רואים פה תופעה של ספיחה, שחלק מהגופים שבאים פשוט נתקעים בגוף הגדול, וזה ניתן על ידי העיגול הזה, זה מראה את חתך הפעולה לתהליך הזה. יש פה עוד אפקט שהוא מעניין. הגוף הזה כרגע, הגוף הגדול פה נע יחסית לדיסק, אבל לא לאורך זמן. מדוע? תוך כדי שהוא נע, הוא מושך אליו את כל הגופים הקטנים, והוא מתקדם. הוא מושך אליו את הגופים הקטנים ומתקדם. מה שקורה, נוצר מאחוריו שובל של צפיפות גבוהה של גופים קטנים. בואו נראה אם אתם יכולים לראות את זה פה. אם יש לכם עיניים חדות, אתם יכולים לראות שצפיפות הגופים, צפיפות הנקודות הלבנות פה, היא יותר גדולה מאשר פה. אתם מצליחים לראות את זה בקצת, אבל עדיין אפשר לראות את זה. מה זה גורם? הגוף הזה מרגיש כוח משיכה כלפי כל הגופים הקטנים האלה. חלקם קדימה ממנו, חלקם אחורה ממנו. אבל איפה יש יותר? מאחורה. אז מה זה עושה? זה עוצר אותו. אז כל גוף שנע יחסית לגופים הקטנים שמסביבו, בסופו של דבר נעצר. למה זה דומה? זה כמו חיכוך. אם אני זורק את זה קדימה, זה בסופו של דבר נעצר כתוצאה מהחיכוך עם השולחן. החיכוך הזה זה חיכוך שהוא נעשה על ידי גרביטציה בלבד, בלי לגעת. אוקיי? הגופים הקטנים לא בהכרח צריכים לגעת בגוף הגדול, בכל זאת הם מצליחים להעיט אותו. זה נקרא חיכוך דינמי. אוקיי? אז החיכוך הדינמי הזה גורם לגופים הגדולים לא להשתולל יותר מדי. גם אם הם התחילו להשתולל, החיכוך הדינמי עוצר אותם ומרגיע אותם חזרה לנוע במסלולים נחמדים ומעגלים בתוך הדיסק הזה. אוקיי, למה אמרתי שההסתה הזאת של המסלולים של הגופים הקטנים היא קטלנית? כי יכולת הגוף הזה לספוח, אנחנו כבר אמרנו מה הבעיה של אורנוס ונפטון לגדול. אם הגדילה שלהם היא רק על ידי התנגשויות אקראיות, הם גדלים סנטימטר כל 10,000 שנה, וזה יותר מדי לאט. אם הגרביטציה שלהם חזקה, שהם יכולים למקד את המסלולים של הגופים שעוברים לידם, אז הם יכולים לגדול הרבה יותר מהר. מה זה תלוי אם הם יכולים למקד או לא יכולים למקד את המסלולים של הגופים שעוברים לידם? תלוי במהירות של הגופים שעוברים לידם. אם הגופים שעוברים לידם נעים מאוד מהר, אז הם לא מספיקים להרגיש את הגרביטציה של הגוף הגדול, ופשוט פוסחים עליהם. אם הם נעים מאוד לאט, הרי שהם בסופו של דבר יצליחו להיספח לגוף הגדול. כלומר, כמה שהמהירויות של הגופים בסביבה יותר קטנות, כך הקצב הספיחה יכול להיות יותר גדול. כמה שהמהירויות של הגופים בסביבה יותר גדולות, הם לא מרגישים את הגרביטציה של הפלנטה שעומדת להיווצר, וחולפים על פניה. כדי להוריד את זמן הגדילה, או להגדיל את קצב הספיחה של יורנוס ונפטון, וליצור אותם תוך כמה מיליוני שנה, חייבים לשמור על מהירויות נמוכות של הסביבה. אבל מה קורה פה? הגוף הגדול פה, תוך כדי שהוא גדל, מפריע לסביבה, גורם לסביבה לנוע במהירויות גבוהות, ואז קשה לו לספוח את אותם גופים קטנים בפעם הבאה שהוא פוגש אותם. כלומר, תוך כדי שגוף גדול של משהו שעומד להיות פלנטה מסתובב בתוך הדיסק, הוא מצליח לספוח חלק מהדיסק, אבל הוא מקשקש את המהירויות של כל שאר הדיסק, ופעם הבאה כשהוא מנסה לפגוש את אותם חלקיקים, הוא רואה חלקיקים שהמהירויות שלהם גבוהות, ולכן הוא לא מצליח לספוח אותם בקצב מהיר. מה שאנחנו הבנו בשנים האחרונות, שיש לזה פתרון פשוט. אם הגופים האלה, אחרי שהם עברו ליד פלנטה וקיבלו מהירויות גדולות, מצליחים להתנגש זה בזה, הם יכולים להקטין את המהירויות שלהם חזרה, כי בהתנגשות הולכת לאיבוד אנרגיה, ופעם הבאה שהם פוגשים את הפלנטה הגדלה, יכולים להיספח אליה שוב ביעילות. לכן השבירה של הפלנטות והיצירה של המון גופים קטנים שמתנגשים אחד בשני מהר, היא קריטית ליצירה המהירה של הפלנטות. בואו ננסה לסכם את העניין הזה. אם הגופים שמסתובבים בדיסק האלה הם קטנים, אז יש ביניהם הרבה התנגשויות. איך אני אנסה להסביר את זה במבחינה כמותית? במסה נתונה, כלומר המסה שנמצאת מסביב לשמש, כמו שאמרנו, אפשר היה לנחש אותה, זה מסת כדור הארץ שמרחנו אותה. אם היינו מחלקים את כדור הארץ רק לשני גופים,
כל אחד בגודל חצי גודל כדור הארץ, הרי הזמן שיקח להם עד שהם יתנגשו זה בזה הוא אדיר. אם במקום זה מרחנו את זה להמון המון המון גופים קטנים, הרי יש הרבה כאלה, והם מתנגשים אחד בשני יחסית בקצב מהיר. אז אם הגופים קטנים, נכון שכשהם עוברים ליד הפלנטה הגדלה, הם מקבלים איזושהי מהירות שהיא לא רצויה לנו, אבל אז הם הולכים להתנגש בגוף קטן אחר ולאבד את המהירות הזאת. ואז פעם הבאה כשהם יעברו ליד הפלנטה, הם יצליחו להיספח אליה במהירות ובאפקטיביות, כי הם ירגישו את הגרביטציה שלה לאורך זמן רב. זאת הנקודה החישובית המרכזית פה שאני מנסה להעביר. אז יותר, ככל שהגופים שבסביבה קטנים יותר, יש ביניהם יותר התנגשויות, המהירויות שלהם יותר נמוכות, ואז הספיחה שלהם על הפלנטה הגדלה אפקטיבית יותר. אם הגופים הקטנים הם בגודל של מטר, אז ההתנגשויות האלה הם מספיק תדירות, והם יכולות ליצור את אורנוס ונפטון ממש בלי בעיה, במהירות של בפחות ממיליון שנה. אז מה שאנחנו חושבים שקרה במערכת השמש שלנו, זה שנכון שכמה מההתנגשויות היו כאלה שבנו התחלה של פלנטות, אבל רוב ההתנגשויות האחרות פרקו את הגופים האלה וגרמו להם להיות בגודל של מטר או אפילו פחות, ואז ההתנגשויות ביניהם היו תדירות מספיק כדי לגרום להם לנוע במסלולים מעגליים כמעט בלי מהירות אחד יחסית לשני. וזה גרם ליצירה של פלנטה בגודל נפטון במיליון שנה או פחות, שזה פי מיליון יותר מהר ממה שהיינו מקבלים ללא זה. אוקיי, אז ניסיתי לשכנע אתכם שהגופים שהסתובבו בדיסק הם לא היו גדולים, הם היו בגודל מטר, ושהמהירויות שלהם היו קטנות, כי מהירויות קטנות גורמות להם להיספח היטב לפלנטה. אבל יש עם זה בעיה. אם המהירויות קטנות, אז מזון, אם אתם יכולים לחשוב על החלקיקים הקטנים האלה כמו המזון של הפלנטה, הפלנטה יכולה לספוח רק מזון שנמצא קרוב אליה. אם החלקיקים היו נעים במהירויות גדולות, הם היו יכולים להגיע לפלנטה מרחוק. כשהם נעים במהירויות קטנות, הפלנטה רק יכולה להרגיש את מה שיחסית קרוב אליה. וזה יוצר לנו בעיה, כי זה יוצר הרבה פלנטות מהר, אבל כל אחת מהן תהיה קטנה יחסית, כי המזון שנמצא בקרבתה הוא מוגבל. אז בואו נראה מה היינו מצפים לפי התיאוריה הזאת של מהירויות קטנות. היינו מצפים לזה שבמקום שיווצרו שני גופים, כמו כדור הארץ ווינוס הנחמדה, נוצרים הרבה יותר גופים, אמנם בזמן קצר מאוד, אבל קטנים יותר, בגודל של פחות ממאדים. וזה לא מה שאנחנו רואים. כלומר, כל אחד מהגופים האלה ספח את הגופים הקטנים שנמצאו בסביבתו, הוא עשה את זה מאוד מהר, כי הגופים האלה כמעט לא זזו, אבל הוא לא יכל לספוח מה שנמצא ליד הגוף השני. אז במערכת השמש הפנימית נוצרו בערך כ-50 גופים כאלה, כל אחד בגודל קצת יותר קטן ממאדים, ואנחנו צריכים להבין איך הם הפכו לכדור הארץ ולנוגה. הגופים האלה, כל אחד מה-50 הגופים האלה, נעו במסלולים מאוד מעגליים ומאוד מסודרים מסביב לשמש. למה הם לא הפריעו את המסלולים אחד של השני, והפכו אותם לכל מיני מסלולים משוגעים? הם עשו את זה, אבל מה? לא, הם במרחקים טיפה שונים מהשמש, ולכן יש ביניהם טיפה הבדלי מהירויות, הם לא בדיוק באותו מסלול, אבל מה שקורה זה אותו חיכוך דינמי שהסברנו קודם. יש מלא גופים קטנים במערכת, וגם אם הגופים האלה מצליחים להפריע אחד את מסלולו של השני, החיכוך הדינמי עוצר אותם ומחזיר אותם למסלולים מעגליים ומסודרים. אבל מה קורה? אם גמר הגופים הקטנים במערכת, ברגע ש-50 הגופים האלה ספחו את רוב המסה של המערכת, החיכוך הדינמי הוא כבר לא כל כך יעיל. כי החיכוך הדינמי הוא אותו חיכוך שנוצר מהגופים הקטנים. אם אלה נגמרו או כמעט נגמרו, הרי שההפרעות בין הגופים הגדולים, בין אותם 50 גופים בגודל מאדים, יותר גדולות ממה שהחיכוך הדינמי יכול להרגיע. והמערכת הופכת להיות בלתי יציבה. אז מה קורה? הגופים האלה מתחילים לנוע במהירויות עכשיו גדולות אחת יחסית לשנייה, ובסופו של דבר מתנגשים זה בזה. באזור כדור הארץ, זה באמת מה שקורה להם, הם מתנגשים זה בזה. הקשר לשמש הוא חזק מדי, כי זה קרוב לשמש, ואי אפשר להעיף אף אחת מהפלנטות האלה מחוץ למערכת השמש. כלומר, הם מסתובבים מסביב למערכת השמש, מפריעים זה למסלולו של זה, עד שבסופו של דבר מתנגשים. ומה נוצר בסופו של דבר? מתוך ה-50 האלה נשארו לנו שני גופים גדולים, כדור הארץ ונוגה.
כשנוצרו רק שני גופים גדולים, הם היו כל כך מרוחקים אחד מהשני, שהאינטראקציה ביניהם כבר לא הייתה כל כך מפריעה. אוקיי, הגופים הקטנים היו שם יחד עם הגז שנמצא מסביב לשמש. כלומר, אמרתי שרוב החומר ביקום זה מימן והליום, אבל כאחוז אחד זה כל המתכות הכבדות וקרח וכו'. אחוז אחד מהמסה. היה דיסק מסביב לשמש, בתוכו התמצקו אותו אחוז אחד של המסה. זה אחוז אחד שהופך להיות אחרי זה כל הפלנטות האלה. הם נגמרו פשוט כי כולם נספחו לאותם 50 גופים. אוקיי? או חלק גדול מהם נספח, אני תכף אנסה להסביר בדיוק כמה. באזור של נפטון, באזור מערכת השמש החיצונית, שוב נוצרו כמה גופים. שם החישובים מראים שזה לא היו 50, אלא יותר כמו 7 גופים שנוצרו באזור אורנוס ונפטון. וכשהם מתחילים להפריע את המסלולים אחד של השני, כיוון שהם כל כך רחוקים מהשמש, הקשר לשמש איננו כל כך חזק, והם מצליחים להעיף אחד את השני מחוץ למערכת השמש. כלומר, מה שאנחנו חושבים שקרה באזור יורנוס ונפטון, נוצרו בעצם 7 פלנטות במקום 2, שהם היו בגודל של יורנוס ונפטון, והם העיפו אחת השנייה מחוץ למערכת השמש כשרק 2 שרדו. ברגע שנשארו רק 2, שוב האינטראקציות ביניהם היו חלשות מספיק, כך שהם יכלו לחזור למסלולים מעגלים. בוודאי, כן. וגם זה חלק מההבדל בין מה שקרה במערכת השמש החיצונית והפנימית. הייתה יותר מסה שמה, אורנוס ונפטון יותר כבדים מהפלנטות הקרובות לשמש, וגם זה עזר להם להעיף אחת את השנייה במקום להתנגש זה בזה. כן. אני אנסה להראות לכם עכשיו סרט שמתאר את אותם שלבים שהסברתי. זאת אומרת, בדיוק איך הפלנטות סופחות את הגופים הקטנים, ומה קורה להם, איך הן נעלמות מהמערכת, ואיך המערכת מאבדת את יציבותה כשהחיכוך הדינמי מפסיק. אוקיי, מה רואים פה? זה חישוב שאנחנו עשינו, שפה במרכז נמצאת השמש, ואלה הגופים הגדולים, נגיד באזור כדור הארץ, שמקיפים את השמש. עכשיו, הסרט הזה הוא לא מאוד מעניין. למה הוא לא מאוד מעניין? מה רואים בגדול? רואים את כל הגופים רצים מסביב לשמש, את התנועות היחסיות ביניהם נורא קשה לנו לראות, כי התנועה העיקרית פה היא תנועה מעגלית מסביב לשמש. אבל לא כל המסלולים האלה הם לגמרי מעגליים, והפלנטות האלה מפריעות זו את תנועתה של זו, אבל קשה לנו לראות את זה כאן. לכן אני הולך להחליף את הסרט הזה, ואני הולך להסביר לכם בדיוק מה אני עושה. אני תופס את הסרט הזה, אני גוזר אותו פה, אני לוקח את הטבעת הזאת ואני מיישר אותה לרצועה. אוקיי? ואני מוריד מהרצועה הזאת את התנועה הממוצעת מסביב לשמש. ועכשיו אני רואה רק את התנועות היחסיות. אוקיי? כלומר, תזכרו שמה שאני מנסה פה בעצם לחשב, זה טבעת של פלנטות שנמצאות מסביב לשמש, אבל הורדתי את כל התנועה הממוצעת שלהם מסביב לשמש, ועכשיו רק אני אראה תנועות יחסיות. אז בואו נראה איך רואים את זה. זו אותה רצועה. אתם רואים, בין פה לפה, זו אותה רצועה, ובעצם הצד הזה והצד הזה מתחברים כאן מלמטה. אוקיי? והשמש נמצאת איפשהו פה למטה, וזו הרצועה הדקה, אבל עכשיו הגדלתי אותה שנוח לראות את הפלנטות. ועכשיו אנחנו רואים את התנועה היחסית בין כל הפלנטות האלה. תראו, כשאחת עוברת ליד השנייה, היא נותנת לשנייה דחיפה, אבל המסלולים לעולם לא מפסיקים להיות מסלולים מסודרים מסביב לשמש. וזאת כיוון שיש חיכוך דינמי בחישוב הזה. את כל הגופים הקטנים פה לא רואים, כי יש המון המון כאלה, אז אני לא יכול לצייר אותם. אבל הם נכנסים פה באופן אפקטיבי לחישוב, וכל פעם שרואים פה איזה מכה שפלנטה אחת נותנת לשנייה, בואו נראה אם יש כאן איזה דוגמה לזאת. הנה, ראיתם פה איזה קפיצות כאלה, אבל הם נעצרו כתוצאה מהחיכוך הדינמי. מה קורה בשלבים מאוחרים יותר? הפלנטות האלה אכלו יותר ויותר מהגופים הקטנים, והמסה הכללית בגופים הקטנים עכשיו מתחילה להיות יותר קטנה מהמסה שנמצאת בפלנטות. אתם רואים פה שבסרט הזה הפלנטות הן קצת יותר גדולות, העיגולים האלה הן קצת יותר גדולים. ורואים שהמסלולים, יש ביניהם כבר תנועה יחסית יותר ויותר גדולה. תוך כדי החישוב הזה, הפלנטות ממשיכות לאכול מהגופים הקטנים, ובאיזשהו שלב המסה הכללית בפלנטות יותר גדולה מהמסה בגופים הקטנים. בשלב הזה המערכת הזאת מאבדת מהיציבות שלה.
ואתם רואים שחלק מהמסלולים כבר מתחילים להיות די מופרעים. זה השלב של ההתנגשויות. באזור כדור הארץ זה היה שלב שבו נוצרו התנגשויות גדולות בין גופים ענקיים, בגודל של מאדים או אפילו יותר מזה. במערכת השמש החיצונית זה השלב שבו הועפו כמה פלנטות מחוץ למערכת השמש. אתן לכם לצפות בסרט המשעשע הזה שמראה כמה המצב היה אלים כאשר החיכוך הדינמי עם כל הגופים הקטנים נעלם. הוא היה פחות אפקטיבי. התוצאה של זה, של השלב הזה, קרוב לשמש, זה שכל הגופים התנגשו זה בזה ויצרו את כדור הארץ ואת נוגה. ובמערכת השמש החיצונית התוצאה הייתה שהם העיפו אחד את השני ונשארו רק שניים, אורנוס ונפטון. מה הגורם הפיזיקלי שואל? אוקיי, אני אסביר את זה שוב. בעקיפין, אני אנסה להסביר איך זה קורה שוב. תחשוב שיש פה המון המון גופים קטנים, ויש גוף גדול שנע יחסית לגופים האלה. הוא מרגיש את כוח המשיכה מכל הגופים הקטנים, אבל כיוון שיש צפיפות שווה מקדימה לו ומאחורה לו, לא אכפת לו. אבל הוא מושך את הגופים הקטנים אליו, בתוך כדי שהוא מתקדם, וזה יוצר שובל של גופים קטנים מאחוריו, יותר צפוף מאשר מלפניו. אוקיי, אני מושך אליי את הגופים הקטנים, תוך כדי שאני מתקדם, אז הגופים הקטנים מצטברים מאחוריי. עכשיו, כיוון שיש צפיפות גבוהה יותר של גופים קטנים מאחוריי, כמו שהיה בסרט השחור ההוא עם כל הנקודות הלבנות, הם מושכים אותי אחורה ועוצרים אותי. אם אתה שואל מבחינה אנרגטית מה קרה פה, בעצם נתתי מהאנרגיה הקינטית שלי לכל הגופים הקטנים האלה. אוקיי? נתתי את האנרגיה שלי לגופים הקטנים, ובגלל זה הם מתחילים לנוע קצת יותר מהר. מה הם עושים עם כל האנרגיה הזאת? הם מתנגשים זה בזה וגורמים לאנרגיה הזאת להפוך לחום. אוקיי? זה עונה על השאלה? אוקיי, אז בואו נראה איך אנחנו עלינו על אותם שאלות ששאלו כבר מאות בשנים, ומה התשובות שאנחנו חושבים שיש לנו כיום. מה קובע כמה פלנטות נוצרות? אז התשובה שלנו היא שנוצרו הרבה יותר. ואחר כך היה שלב שני שגרם להם או להתנגש זו בזו, כך זה קורה קרוב למערכת השמש, קרוב לשמש, כשהקשר לשמש הוא חזק, או הם העיפו אחת את השנייה מחוץ למערכת השמש, כך קרה באזור של אורנוס ונפטון. אז נוצרו יותר, והם העיפו אחת את השנייה, עד שהמרחקים ביניהם היו מספיק גדולים, שהמערכת נהייתה יציבה, שההפרעות בין הפלנטות לא היו מספיק חזקות. כן. כן, זה תלוי. זה תלוי כמה מסה סך הכל יש שם. ככל שהמסה שנמצאת בדיסקה היא יותר גדולה, אז מסתבר שנשארות בסוף פחות פלנטות והן יותר גדולות. כי אם אנחנו נגיד שהמסה שהייתה במערכת השמש באזור כדור הארץ היא לא רק זאת של כדור הארץ ונוגה, אלא נגיד פי ארבע יותר, אז היו עוד, תוסיף עוד כמה גופים כמו כדור הארץ ונוגה באזור של כדור הארץ ונוגה, אז עדיין הגרביטציה ביניהם תהיה מספיק מפריעה שהם יעשו אחד לשני מסלולים מאוד משוגעים. ובסופו של דבר זה ייגמר בהתנגשות של כדור הארץ עם כל אחד מהגופים האלה. ולכן אתה תסיים את המערכת עם גופים טיפה יותר גדולים, טיפה יותר מרוחקים אחד מהשני. אז מה שקבע מתי התהליך הזה נגמר, זה שהפלנטות נהיו מספיק מרוחקות, שהאינטראקציה ביניהם היא לא יוצרת כאוס בעצם במערכת. אז המספר הסופי של הפלנטות נקבע משיקולים של יציבות המערכת. מה שזה חוזה, מה שהתיאוריה הזאת מסבירה, זה שהמערכת המתקבלת היא צריכה להיות מערכת מקסימלית. אם אתה מנסה להוסיף למערכת הזאת עוד איזה פלנטה פה ושם, לא יצליח לך. כי היו כאלה, והם נעלמו על ידי התנגשויות או אפו החוצה ממערכת השמש. ואכן זה המצב במערכת השמש שלנו. יש הרבה פלנטות, אבל המערכת היא מקסימלית. אם אתם מנסים להוסיף עוד פלנטה למערכת השמש, אין מקום. אתם מנסים להוסיף עוד פלנטה בין כדור הארץ למאדים, היא תקבל הפרעות חזקות מדי מכדור הארץ וממאדים, המסלול שלה יהפוך להיות מאוד לא מעגלי, והיא בסופו של דבר תתנגש תוך זמן קצר, כשאני מתכוון ל-100 מיליון שנה, בכדור הארץ או במאדים. זמן קצר יחסית לגיל של השמש. כמה זמן לקח לפלנטות להיווצר? אז כדי ליצור את כדור הארץ, היינו צריכים לתת לכל ההתנגשויות האלה לקרות. וההתנגשויות האלה, כיוון שהן נעשות במהירויות גבוהות, הן התנגשויות ללא מיקוד גרביטציוני.
הן נעשות במהירויות גבוהות, והפלנטות לא מרגישות יותר זו את משיכתה של זו, בגלל המהירויות הגבוהות היחסיות שיש ביניהן. ולכן זה חוזר לאותו חישוב ראשוני שאמרתי לכם, 100 מיליון שנה. כלומר, נוצרו די מהר, פחות ממיליון שנה, גופים בגודל מאדים, אבל ההתנגשויות הסופיות של 50 הגופים האלה ליצור את כדור הארץ ונוגה לקחו 100 מיליון שנה. כן, אבל זה יהיה אירוע יחסית נדיר. ברגע שהמערכת מאבדת את היציבות שלה, כמו שראית בסרט, רוב המהירויות מתחילות להיות גדולות, והמהירויות האלה הן מספיק גדולות כדי שההתנגשויות יהיו בין איזה גוף שקצת גדל יותר מהר והגופים הקטנים. בסופו של דבר כולם צריכים להתחבר למספר מצומצם של גופים שרחוקים אחד מהשני. נכון, אז זה נכון. וכדור הארץ ומאדים, ברגע שהם הופכים ל-50 הגופים האלה, נשארים שם די הרבה זמן, 100 מיליון שנה, אבל זה סוג של אובייקטים שאנחנו לא נצליח לראות. כלומר, התצפיות האלה של דיסקים מסביב לכוכבים אחרים לא היו מצליחות לזהות את 50 הגופים האלה. מה שהם מצליחים לראות זה משהו שיש לו הרבה שטח. אם אתה לוקח את כדור הארץ ואתה תוכן אותו לאבק, ושם אותו מסביב לשמש, זה התצפיות יכולות לראות. ברגע שאתה אוסף את זה למספר מצומצם של גופים גדולים, השטח הכללי של הגופים האלה הופך להיות קטן, ואתה לא יכול לראות את זה. כלומר, זה עניין של שטח. במסה נתונה, בכמות נתונה של חומר, כמה שאתה תוכן את זה לחומר יותר דק, יש לזה שטח יותר גדול וזה יותר קל לראות את זה. אז מה שהתצפיות מגלות לנו, זה שמסביב לכוכבים אחרים, אין הרבה אבק מפוזר יותר ממיליון או 10 מיליון שנה. אבל גופים גדולים בגודל מאדים יכולים להיות שם גם 100 מיליון שנה ואנחנו לא נדע. גופים גדולים אפשר לזהות, בעיקר עכשיו, רק בגלל תנועת הכוכב כתוצאה מהתנועה שלהם מסביבו. כן. אוקיי. השאלה הייתה מאיפה הגיעו כל האלמנטים הכבדים האלה, המתכות והקרח וכל הגופים האלה הקטנים שמסתובבים מסביב לשמש, מאיפה הם הגיעו? אז כל השמש התחילה מאיזושהי עננת גז שקרסה. העננת גז הזאת, רובה הייתה מימן והליום, בערך 1% ממסתה היו אותם חומרים. עכשיו, אתה עדיין יכול לשאול, מאיפה היה 1% מהמסה הזאת בתוך העננה? מסתבר שהתיאוריות שלנו של איך שהיקום נוצר, חוזות שלא היה צריך להיות כמעט כלום בחומרים כבדים. 1% זה הרבה הרבה יותר ממה שהתיאוריות האלה חוזות. כלומר, היקום היה צריך להיות מאוד נקי, מימן והליום וכמעט שום דבר אחר. אבל נוצרו כוכבים ראשונים ביקום, להם לא היה פלנטות. למה לא היה להם פלנטות? בגלל שכל המתכות האלה והחומרים הכבדים לא היו קיימים. בתוך החומרים האלה, בתוך הכוכבים האלה, נוצרה בעירה גרעינית שיצרה את המתכות הכבדות האלה. וכשהכוכבים האלה התפוצצו, הם פיזרו את החומר הזה ליקום, והשמש שלנו קרסה מתוך ענן מעובד שכזה. כלומר, כל החומר שאנחנו רואים היום בשמש, זה כבר חומר שהוא דור שני, לפחות, של כוכבים. כן, זה מחזור. כלומר, זה מימן והליום שהיו בראשית היקום, שבילו חלק מהזמן שלהם בתוך לב של איזשהו כוכב, שגמר את חייו בהתפוצצות, וזיהם את הסביבה, במובן מסוים זיהם, במובן אחר הפריח, זיהם את הסביבה במתכות כבדות שאפשרו את יצירת פלנטות מסביב לכוכבים שהם דור שני או שלישי. אוקיי, צדק ושבתאי נמצאים מעבר למה שנקרא קו הקרח, איפה שגם קרח יכול להתמצק. המסה שהייתה ברת שימוש עבורם, היא יותר גדולה מהמסה שהייתה בשביל מאדים וארץ, והם נוצרו יחסית מהר, בגלל שהייתה כמות מסה גדולה. הם נוצרו תוך פחות ממיליון שנה, והייתה מסה מספיק גדולה כדי לספוח את הגז על המסה הזאת. כמו שנזכרתי בהתחלה, כדי לספוח גז צריך כוח משיכה די משמעותי, צריך מסה של משהו כמו 10 מסות כדור הארץ. כלומר, אם אתה תיקח מסת כדור הארץ ותשים אותה בתוך עננת, בתוך דיסקת גז כזאת, הגז לא יספח, הוא חם מדי. אם אתה תשים פלנטה שמסתה משהו כמו 10 פעמים מסת כדור הארץ, אז כל הגז יבוא ויספח אליה.
אז מה שקרה באזור של שבתאי וצדק, פשוט הייתה מספיק מסה, וזה נוצר מספיק מהר לפני שהגז נעלם. גם באזור של אורנוס ונפטון הייתה מספיק מסה. הנה, המסה שלהם היא בערך 14 פעמים מסת כדור הארץ, אבל הם לא עשו את זה מספיק מהר. וכשהם נוצרו בגודל העכשווי שלהם, כנראה שעננת הגז כבר הייתה מאוד מדוללת, וכמו השאלה של הגברת מאחוריך, אכן הם ספחו קצת גז, בערך 20% מהמסה של אורנוס ונפטון זה גזים. כלומר, הם נוצרו לקראת ההיעלמות של העננה הזאת, ולא הספיקו. כדור הארץ ונוגה נוצרו גם קרוב מדי לשמש, ששם יותר חם ויותר קשה לספוח את הגז, וגם מסתם הכללית לא מספיק גדולה כדי לספוח אותו, שילוב של שני האפקטים האלה. כן. נכון. אתה צודק. אוקיי. מה שאתה צריך לזכור פה זה את אותה בלרינה שרוקדת על הקרח. כשמישהו מנסה לעשות סיבוב מהיר על קרח, מה שהוא עושה, הוא פורס את הידיים שלו לצדדים, עושה את הסיבוב הכי חזק שהוא יכול, ואז מכווץ את הידיים שלו, וקצב הסיבוב שלו גדל בצורה משמעותית, בגלל משהו שנקרא שימור תנע זוויתי. מה שקרה פה עם הכוכבים והפלנטות זה בדיוק אותו סיפור. אם היית אפילו עושה את הסיבובון הכי קטן שיכול להיות כשהעננה הייתה גדולה, אזי ברגע שהסיפור מתכווץ, הסיבוב הופך להיות משמעותי. כך שאפילו שהאסימטריה הייתה קטנטונת, זה מספיק כדי ליצור סיבובים גדולים כשהאובייקט מתכווץ. אוקיי? אתה עדיין צודק שצריך איזושהי אסימטריה הכי קטנה שיש. ויש אסימטריות ביקום. אם היקום היה לגמרי סימטרי, הרי לא היה נוצר שום כוכב מלכתחילה, לא רק מעניין של סיבוב, אלא גם לא היה מוקד משיכה אליו הכל קורס. אז יש פלקטואציות ביקום, שהן יוצרות את הקריסות האלה של גופים לגופים יותר נקודתיים, וכיוון שהן נוצרות בכל מיני מקומים שהן יחסית רנדומיים, הן גם גורמות לאיזשהו מומנט סיבוב אחת כלפי השנייה, שהן קטנים. אבל תוך כדי ההתכווצות זה מתבטא בסיבוב ניכר. כן, האסטרואידים, מה שקרה, כמו שנסברתי, כדי שגופים יגדלו בקצב גבוה, הם צריכים שהמהירויות היחסיות ביניהם יהיו נמוכות, כדי שגוף שהוא יחסית גדול יצליח למקד את המסלולים של הגופים שמסביבו. ברגע שנוצר גוף מסיבי כמו צדק, הגרביטציה שלו היא כל כך חזקה שהוא מפריע את כל המערכת, ובאיזשהו מובן מחמם אותה, לא נותן לגרביטציה לעשות את שלה. כלומר, הוא מגביר את המהירויות בין הגופים השונים, וככה שההתנגשויות הופכות להיות בעיקר הרסניות וגם בקצב איטי, כיוון שהן לא ממקדות את המסלולים אחד של השנייה. עכשיו המהירויות במערכת האסטרואידים הן גדולות מדי, ורוב ההתנגשויות שקורות עכשיו הן גורמות לגופים להישבר. למעשה מה שרואים במערכת האסטרואידים, רק הגופים הגדולים ביותר במערכת האסטרואידים, אולי העשרה, אולי אפילו רק השלושה, שהם הכי גדולים באסטרואידים זה וסטה ועוד כל מיני חברים שלו שם, וסירס הוא הגדול ביותר. הם כנראה היחידים שעוד לא עברו שבירה רצינית. כל שאר האסטרואידים שאתה רואה הם בעצם שברים של גופים שהיו קודם יותר גדולים וכבר הספיקו להישבר. ומערכת האסטרואידים היום נמצאת בשחיקה. לאט לאט הם טוחנים זה את זה על ידי כל מיני התנגשויות כאלה, והם לא יחזיקו מעמד לזמן רב. נכון, יכול להיות שזה היה, הוא שואל אם מערכת האסטרואידים הייתה גוף אחד שהתרסק, והתשובה היא שיכול להיות. חלק מהאנשים חושבים שזה מה שאכן היה, כלומר שנוצרו גופים יותר גדולים מהגופים שאנחנו רואים שם היום, וההיווצרות של צדק גרמה למסלולים שלהם להיות מאוד אליפטיים, לחתוך אחד את השני, להתנגש, וההתנגשויות האלה היו הרסניות. כן, בבקשה אתה, נער. אוקיי, השאלה למה לפלנטות ולכוכבים יש צורה כדורית, שאלה מצוינת. כוח המשיכה הוא כזה שהוא גורם להם להיות כדורים, כי זה, אוקיי, אם הצורה היא לא כדורית, הרי שאני מצליח למשוך את הכוח המשיכה הוא כזה שהוא מושך את הגופים, את החלקים שהם יותר רחוקים, ומכניס אותם פנימה,
מאפשר להם לדחוף את הגופים האחרים. עכשיו, דברים שיכולים להתנגד לזה, זה חוזק של חומר. הרי לכל דבר יש כוח משיכה. גם לפוינטר הזה פה יש כוח משיכה. למה הוא לא הופך להיות כדור? הרי כוח המשיכה שלו זניח, וחוזק המתכת שממנה עשוי הפוינטר הזה מתגבר על הכוח המשיכה הגרביטציוני הזניח של הפוינטר הזה, והוא נשאר בצורה שעשיתי אותו. כדור הארץ הוא גדול מספיק, כך שכוח המשיכה שלו ממש חזק. ואם אני מנסה להוות את כדור הארץ, כוח המשיכה יכול להתנגד לזה ולהחזיר את כדור הארץ לצורתו הנוכחית. יש איזה גודל מסוים שמעבר אליו כל גוף יהפוך להיות בעצם כדורי. הגודל הזה הוא משהו כמו רדיוס של 100 קילומטר או 400 קילומטר, תלוי בחומרים שממנו עשוי האובייקט. חומרים שעשויים מברזל בעיקר זה משהו כמו 100 קילומטר. כל גוף שרדיוסו גדול מ-100 קילומטר, הגרביטציה שלו תהיה מספיק חזקה כדי להפוך אותו למעגלי. אז באסטרואידים, את האסטרואידים הגדולים ביותר גודלם גדול מ-100 קילומטר, והם גם קצת יותר רכים כי הם עשויים בעיקר מקרח וסלעים, והגדולים ביותר הם מעגלים, כדורים, סליחה. אבל הקטנים יותר יכולים להיות באיזושהי צורה שהיא, אותה צורה שבה הם נשברו בהתנגשות האחרונה. כלומר, שני אסטרואידים התנגשו בזה בזה, שברו אחד את השני למין חתיכות בצורה אמורפית כלשהי, והצורה הזאת נשארת כי הגרביטציה שלהם לא מספיק חזקה בשביל לסדר את זה. אתה בבקשה בכל רם. לא, כי כן, השאלה האם כדור הארץ אי פעם בער כמו שמש בהתחלת חייו, והתשובה היא לא, משתי סיבות. קודם כל הוא לא עשוי מהחומרים הנכונים, הוא לא עשוי ממימן, שזה החומר שהכי קל להבעיר. הוא עשוי מברזל, שזה בעצם החומר שכבר אי אפשר להבעיר. אם אתה שורף דברים כמו שקורים בשמש, הדבר הכי רחוק שאתה יכול להגיע אליו זה ברזל. אז כדור הארץ זה כבר בסוף הדרך. דבר שני, גם אם כדור הארץ היה עשוי ממימן, נגיד נשנה את שאלתך לצדק ושבתאי שעשויים ברובם ממימן, הטמפרטורה שנמצאת בתוכם לא מספיק חמה כדי לגרום לבערה גרעינית. יש גבול קריטי למסה מינימלית שדרושה מגוף שעשוי רובו מימן כדי ליצור בערה גרעינית. והמסה הזאת היא 8% מהמסה של השמש. החום הפנימי של כדור הארץ נובע משני דברים. אחד, מאותם התנגשויות שיצרו את כדור הארץ, כלומר אותה שחרור בעצם של אנרגיה גרביטציונית, עדיין יש חום קצת שמשתחרר מזה, אבל הדבר העיקרי בכדור הארץ זה דעיכה רדיואקטיבית. יש חומרים רדיואקטיביים בתוך כדור הארץ שמתפרקים, זה משחרר חום. וזה החום הפנימי שיש בכדור הארץ. רוב החום אגב של כדור הארץ הוא לא חום פנימי. רוב החום של כדור הארץ, הסיבה שהטמפרטורה בכדור הארץ היא מה שהיא היום, זה שיווי משקל עם השמש. קרינה מהשמש מגיעה, נקלטת בכדור הארץ, מחממת אותו ונפלטת חזרה לחלל. כדור הארץ נמצא בשיווי משקל בערך ב-300 מעלות קלווין או ב-20 מעלות צלזיוס, משהו כזה. אוקיי, אז רוב הטמפרטורה של כדור הארץ מהשמש. יש עוד תוספת קטנה שמגיעה מבפנים, והיא בעיקרה חומרים רדיואקטיביים וטיפ-טיפה שאריות של אותם התנגשויות. כן, אדוני בכל רם. בסטנד סטיל? לא, לא חושב. אולי אפשר למצוא איזה פתרונות מאוד מתוחכמים כאלה. אולי אפשר לעשות סיבוב של הכל ביחד, אבל אלה פתרונות שהם לא יציבים. כל הפרעה קטנה לפתרון הזה תגרום למערכת להתערבב. אז התשובה היא, חוץ מכמה פתרונות מיוחדים שאנשים מכירים, התשובה היא לא. אוקיי, גבר. אוקיי, אז אני אענה לשאלה שלך בלא. הפלנטות קודם כל לא נעות לגמרי באותה מהירות. יש להם מסלול מסביב לשמש. אם המסלול היה מעגלי, ללא הפרעות, אכן הם היו נעות כל הזמן באותה מהירות. המסלול של הפלנטות שלנו הוא טיפה אליפטי, וזה אומר שכשהן קרובות יותר לשמש הן נעות טיפה יותר מהר, כשהן רחוקות יותר מהשמש נעות טיפה יותר לאט. אז הן לא נעות כל הזמן באותה מהירות. כיוון שהמרחק מהשמש לא משתנה משמעותית, אז המהירות היא פחות או יותר קבועה. לגבי ההטייה, אז עכשיו מעורב פה עניין נוסף,
שזה הספין של כדור הארץ מסביב לעצמו. כדור הארץ בנוסף לזה שהוא מקיף את השמש, כמובן מסתובב מסביב לעצמו, זה מה שיוצר את היום ולילה. זה שהוא מסתובב מסביב לשמש, זה מה שיוצר לנו את העונות. אז זה נכון שהטייה הזאת של 20 וכמה מעלות היא פחות או יותר קבועה, אבל על פני סקלת זמנים ארוכה היא בעצם משתנה. כתוצאה מאינטראקציות עם, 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 עם פלנטות אחרות במערכת השמש. אז יש כמה אפקטים שקורים במערכת הזאת, שהם מאוד מעניינים ודי מורכבים לחישוב. אחד האפקטים הכי פשוט, שקורה הכי מהר, זה שינוי לא של זווית ההטייה, שהיא ה-23 מעלות האלה, אלא של הכיוון של הספין של כדור הארץ. זה ממש קורה כמו סביבון, שזה גם רלוונטי היום. אם לוקחים סביבון ומסובבים אותו, אם לא סובבתם אותו ישר, אלא עשיתם לו, נתתם לו קצת הטייה, מה שאתם יודעים שיקרה זה שהוא יעשה איזה סיבוב כזה איטי, מאוד איטי, הרבה יותר איטי מסיבוב של הסביבון סביב עצמו. זה גם מה שעושה כדור הארץ. הוא מסתובב סביב עצמו אחת ליום, אבל כיוון שהסיבוב הזה הוא מוטה יחסית למסלול שהוא עושה מסביב לשמש, זה שקול למה שקורה כשאתם מסובבים סביבון, והציר הסיבוב מוטה יחסית לציר הגרביטציה. אז זה גורם למשהו כזה שנקרא פרסשן. גם הזווית עצמה משתנה כיוון שיש עוד כוכבים במישורים שונים, זה די מורכב. כן, כן. יש תופעות שקורות על כל אחת מהסקלות שאתה, לא אלפי ולא מאות, יותר מזה. עשרות אלפי ומיליוני שנים קורים תהליכים כאלה שהם מעניינים. טוב. אוקיי, אני לא מומחה לתחום הזה, אבל בשבתאי וצדק רובם הגדול הוא עשוי מגז. אז נכון שיש חומרים רדיואקטיביים שמן הסתם דוחים שמה, אבל שמה עיקר החום הפנימי הוא אותו חום של ספיחה התחלתית. כלומר, אותם התנגשויות אם את רוצה, או הספיחה, שמה זה בעיקר הספיחה של הגז שהגיע אחרי זה, עדיין יש בחום. זה החום שמשתחרר שמה, לאו דווקא חומרים רדיואקטיביים. אז וטקטוניקה של לוחות שמה היא לא כל כך רלוונטית, כי החומר עצמו הוא גז. לגבי נפטון ואורנוס, אז יכול להיות שיש להם חום פנימי. אני חושב שלאחד מהם זה מדוד, ולאחד מהם אין מדידה של החום הפנימי. כלומר, עוד לא הצליחו למדוד אותו, הוא כל כך קטן שעוד לא ראו אותו. אבל גם אם יש חום פנימי, זה הכל מאוד קטן, כי כמו ששאל הבחור שם, עיקר הטמפרטורה נקבעת על ידי המרחק מהשמש. אז גם אם יש להם חום פנימי שגורם להם לזרוח קצת יותר חזק מסך הכל השמש שהם מקבלים, עדיין הם קרים מאוד, והכוכבים האלה קפואים, אז לא יהיה שם הטקטוניקה של לוחות, גם אם הם משחררים חום פנימי קטן כלשהו. יש לנו זמן לעוד שתי שאלות, בבקשה אתה. נכון מאוד. כל ה-200 שגילינו, אף אחת מהם, אנחנו לא הולכים לגור שמה, ואנשים כמונו לא חיים שם. יכול להיות שיש שם יצורים אחרים שלך תדע מה הם עושים. הבעיה הזאת, כשמדברים על חיים מסביב בפלנטות אחרות, מסביב לכוכבים אחרים, אז צריך להגדיר בדיוק על מה מדובר. כי לא ברור, יש אולי יצורות חיים שאנחנו לא מכירים, שמי יודע מה הם עושים. אבל חיים כמו שאנחנו מכירים אותם. בדיוק. חיים כמו שאנחנו מכירים אותם, אז אתה צודק. אף אחת מהפלנטות האלה איננה מתאימה. יש אפילו כאלה שטוענים שהתגליות האלה של 200 הפלנטות האלה מורידות את הסיכוי לחיים לעומת מה שחשבנו, כי הפלנטות האלה הן נורא מוזרות. יש להן מסלולים מאוד לא מעגלים, והן הרבה יותר קרובות לשמש. מה זה קשור? קודם כל, כל הפלנטות האלה לא מתאימות מלכתחילה, כי הן יותר פלנטות כמו צדק, הן עשויות ברובם מגז. אז זה מראש פוסל אותן לחיים כמו שאנחנו מכירים היום. תלך לשם, אתה תשקע עד לאמצע, אנחנו לא רוצים להתעסק עם הפלנטות האלה. אבל אולי יש מסביב לכוכבים האלה גם פלנטות צלעיות, כמו שיש במערכת השמש. אולי היו, אבל אם היו, הרי שהמסלול המאוד אליפטי של הפלנטה הכבדה שאנחנו רואים שמה, היה מפריע את המסלול של הפלנטה הרצויה לנו. גם אם אנחנו לא יודעים אם היא קיימת או לא, אנחנו יכולים לשער שבחלק גדול מהמערכות האלה הן לא קיימות, בגלל המסלולים האליפטיים שלהם. עכשיו,
הפלנטות האלה, אנחנו שגילינו מסביב לכוכבים אחרים, הן מאוד קרובות לשמש. מה שאנחנו חושבים שקרה זה שהם נוצרו רחוק מהשמש, ובגלל כל מיני תהליכים שאני לא רוצה להיכנס אליהם, הם נדדו והתקרבו אל השמש סביבה עם חגים. אם היו שם עוד פלנטות ציליות בדרך, הלך עליהם, מה שנקרא. אז זה לא טוב. אבל יכול להיות שיש מערכות אחרות שבהן הפלנטות האלה הן יותר רחוקות, ונשארו היכן שהם נוצרו. למה אנחנו עדיין לא ראינו את המערכות האלה? כי זמן הסיבוב של הפלנטה הזאת מסביב לשמש הוא ארוך, כמו צדק אצלנו, 10 שנים או יותר. ואנחנו לא מסתכלים על הכוכבים בסביבה בדיוק מספיק גבוה, מספיק זמן. כלומר, עדיין ייתכן שקיימות עוד הרבה פלנטות מסביב לכוכבים קרובים, שנמצאות במסלולים ובמרחקים, יותר דומים למה שצדק ושבתאי עושים במערכת השמש שלנו. אז אני חושב שהאינטואיציה שלך, בקיצור, האינטואיציה שלך היא נכונה, שהפלנטות שגילינו מסביב לכוכבים אחרים הן לא טובות. הדבר היחיד הטוב שזה אומר לנו זה שפלנטות נוצרות די בקלות. סביב המון כוכבים נוצרו פלנטות. מספר הכוכבים בגלקסיה שלנו הוא ענק. אם סביב 10% מהם יש פלנטות, זה טוב. אפילו שהפלנטות האלה לא טובות, אם אפילו אחוז קטן מהם יהיו פלנטות טובות, אז אנחנו... שאלה אחרונה לגברת בצהוב, כן? בכל רם. איך נוצר כוח משיכה? זו שאלה קשה. כל כך קשה שאני לא יודע את התשובה. אפשר לענות על זה בכמה מישורים, אבל המישור הכי פשוט הוא בעצם שכוח משיכה הוא משהו בסיסי שיש בטבע. כל שני דברים יש ביניהם כוח משיכה. אני ואת עכשיו, יש בינינו כוח משיכה. הוא קטן, כי אנחנו לשנינו מסה קטנה. ביני לבין כדור הארץ, יש כוח משיכה. אני מושך את כדור הארץ, כדור הארץ מושך אותי. קצת יותר גדול, בגלל שכדור הארץ יותר גדול. זה פשוט עובדה בסיסית של הטבע. זה חשוב יותר בגופים גדולים, זה פחות חשוב בגופים קטנים. יש המון כוחות בסיסיים של הטבע, או כמה, לא המון. בגדלים שאנחנו מכירים מחיי היום-יום, הכוחות החשמליים הם אלה שמהווים את עיקר החשיבות. הסיבה שחומרים בחדר נראים כמו שהם נראים, זה כל מיני כוחות שפועלים בין הגרעין של האטום והאלקטרונים שחגים סביבו. כוחות הגרביטציה כמעט לא רלוונטיות לרוב הדברים שקורים בגדלים בגודל של חדר בחיי היום-יום. אבל כשהגופים נעשים גדולים יותר, אז מסתבר שהכוחות הכי חשובים זה גרביטציה. אבל זה קיים בכל שני גופים, תמיד יש גרביטציה, זה חוק בסיסי של הטבע. טוב, אני מזמין את האנשים שעוד יש להם שאלות דחופות ולא קיבלו תשובה לבוא לבמה ולשאול את המרצה, ואני מודה לכל האחרים ונתראה באירועים הבאים.